כבוד רבותיי, כבוד על ידידינו הרב הגאון, רבי שלום, רבנים חשובים, קהל קדוש ונכבד, ליל קדוש ונשגב, ליל הישועות, שעם ישראל יכולים בלילה הזה להיות, לראות את ישועות בעיניים. ידוע דוד המלך אומר, צדיק כתמר יפרח, כארז בלבנון יסגה. מה זה צדיק כתמר יפרח, כארז בלבנון יסגה? אלה לנו אנחנו יודעים, מה ההבדל בין עץ ארז לעץ תמר? עץ ארז, עץ גבוה, יפה, כולם סרק, לא מביא תוצאות. לעומת זה, העץ תמר, עץ חתן לנו, אבל מוציא פירות מתוקים. יש צדיק שהוא כארז בלבנון, גדול, אבל הוא בעצמו, יש צדיק שהוא כתמר יפרח, הוא יורד למטה להיות עם עם ומתחבר עם עם ישראל, הוא מרים אותם לתן להם ישועות ורחמים וחסדים גדולים. זה צדיק כתמר יפרח, וכארז בלבנון יסגה. אם אנחנו מדברים היום על הצדיק רבי חיים בן משה עתה, רבותיי, רק להזכיר את שמו, על עצם הזכרת שמו מוריד ישועות בשפע. השאלה רק כמה אנחנו מחוברים עליו. עץ חיים למציל נמבט, תומכי מיושר. ידוע משל, אדם נפל לתוך הבור, בור קטן, איך מוצאים אותו? רבים על יקופטר משלשלים חבר, אם הוא קושר את עצמו חזר, הוא מראה אותו ומוציא אותו. אבל אם הקשר עובר, הוא חס ושחבר בחזרה. עץ חיים למציג ליבה, את חיים במושה אתר, זה עץ חיים למציג ליבה, תלוי כמה אנחנו קשורים לחבר איתו. כמה שאנחנו תומכים במוסדות שנקראים על שמו, שהרב הגאון רבי שלום מפיץ תורה, מפיץ תורתו את כל תורת ישראל, את כל אחד שלוקח אל איש בזה, הוא ראה ישועת השם בכל העניינים, אם זה זיווגים, אם זה שלום בית, אם זה זר של תאווה, אם זה פרנסה. כי על כל החיים אדונו שומר, אדם, תשמעו את ככה, אדם כי יקריב קורבן. הוא אומר על החיים הקדוש, אדם כי יקריב, הוא יקרב. את מי יקרב? מכם. יקרב את עם בישראל. קורבן להשם, זה קורבן להשם. אדם שמקרב, עם חבק ישראל. כלל ישראל לשמות תורות, כל יהודי ויהודי וירום. צריכים קצת לחמם אותו, לנקות אותו. אדם כי יקריב מכם את זה קורבן השם. הוא אומר על חיים הקדוש, ומי שעושה את זה, הוא לא זקוק לא לקורבן, לא לחתן, לא לעולם. וכל מי שכך הוא כותב, וכל מי שדומם בזה, בכוח הקורא הזה, בכוח הקוראן להפיל את אהבת ישראל, את אבונה בבורא עולם. אין רונה אף פעם שום אין צרה. הוא נמצא מכל צרות וצוקה, מכל מחלות ומכל קללות, שום דבר לא יחול עליו. כי ידי התורה היא חייך ואורך ימיך. התורה של החיים הקדוש למד, זה האור החיים, זה האור נותן אור לחיים לעם ישראל. ייתן השם שנזכה כולם, כולם שנמצאים פה, ייתנו יד, יותר מיכולתם, להיות מחובר לצדיק, על ידי זה שכל אחד ייתן את תרומתו לישיבה הקדושה הזאת, ואז נזכה לכולה שלמה. ואומר החיים הקדוש, תראו, אומר לחיים הקדוש, ישנה ארבע גלויות. הגלות הראשון
יצאו, השתחררו מפיקוח אברהם, יצחק, יעקב. הקדות הזה, רבותיי, שאנחנו מוקפים עם אויבים מסביב, עבדי מי יוצר? עבדי משה רבינו. משה רבינו, זכרו תורת משה, אומר על חיים הקדוש, למה מתארך הגולה הזאת? כי בטלים אין חפץ לגאל בטלים מן התורה. ובכן רבותיי, אחים יקרים, כל אחד מצפה ללילה הזה לישרות. אין יהודי שלא יצא לישרות מפה. השאלה עץ חיים למחזיקים, כמה אנחנו מחוזקים ומקובלים לזה? ניתן בו לעולם כל אלו שנמצאים פה, כל אלו שנתנו יד לזה, יישארו מן השמיים בשפע, ברכה והצלחה. כל החיילים יחזרו לחיים לשלום, כל הפצועים יתרפאו, כל החטופים יצאו הביתה, וכל עם כאן בית ישראל וישפורים מידה ויד עולם, אמן ואמן. חזק חזק וברוך רמב"ם הגאון האדמו"ר ישכון אצל השם ישמרהו ויחייהו אמן. אנחנו רוצים להזמין את ו' ורק שירה עכשיו על פי הבקשה נטו כבוד הזמרים ו' אחד זה יפים